שלום, קוראים לי לורי, אני איש עסקים בן 40, חי בקנדה, נשוי באושר עם ילדים. ורציתי לתת לכם קצת מהזווית שלי, איך היה לי לעבוד יחד עם גל וליאור. אז כמו רבים אחרים, בהתחלה באמת שחיפשתי את הדרך הזולה להיכנס לתחום ההולסל. לא רציתי לשלם על תוכניות שעולות 2,000, 3,000, 5,000, חלקם גם 10,000 דולר. פשוט לא היה לי את הבאג'ט לזה. אז עשיתי את מה שהרבה אנשים עושים, שזה להיכנס ליוטיוב. ופשוט הקשבתי למלא מלא פודקאסטים, קראתי מלא תכנים אונליין, עשיתי המון המון ריסרצ' שכן, זה נתן לי מידע, אבל זה לא היה מידע מושלם, כי היה הרבה דברים שחסרים כדי לחבר את הנקודות, זה דבר אחד. ובעיה השנייה שנתקלתי בה זה שהרבה פעמים זה רק בלבל אותי, זה עשה אותי יותר overwhelmed, מה שנקרא. לא ידעתי מה קודם, מה אחרי, איך לדבר עם המוכר, איך לדבר עם הקונה, כל הדברים האלה. אחרי שדיברתי עם ליאור בתחילת 2022, הוא עזר לי ואמר, יאללה, בוא נעשה את זה. אמרתי, יאללה, קדימה, נעוף על זה. אני ואשתי הצטרפנו לתוכנית. לא אשקר לכם, היה לי לא מעט חששות בהתחלה. מה שהיה הגול שלי הכי חשוב זה לדעת שאני יכול לפחות לסגור דיל אחד. כי זה בעצם מראה לי שהתוכנית עובדת. נרשמנו, התחלנו לעבוד. גל, בחור מאלף, הוא לחלוטין נותן המון המון ערך, לימד אותנו מלא שיטות, ולא רק דברים שגם איפה לחסוך כסף, איפה לעבוד יותר חכם, יותר נכון, לעבוד מה בא קודם, מה בא אחר כך, איך לדבר עם מוכרים, איך לדבר עם קונים, איך לחפש את המוכרים הנכונים, לא רק מוכרים, איך לחפש את הקונים הנכונים, לא רק קונים. ובעצם בסופו של דבר, התוכנית שלי לא נגמרה, יש לי עוד שיעור אחד, אבל אני כבר הצלחתי לסגור דיל, ואני לא היחיד, יש עוד הרבה אחרים. הסיבה שאני מאוד מאוד אהבתי את התוכנית הזאת זה בגלל שזה לא משהו בפן דיגיטלי שאתה בא ורואה ואתה לא מדבר עם אף אחד. יש בן אדם לדבר איתו, יש תשובות, לוקחים את הזמן, לקחו את הזמן לפחות איתנו להסביר לנו למה לעשות את זה ככה, למה לעשות את זה ככה. ולי, שאני חדש בתחום, עם כל זה שיש לי רקע בעסקים ומכירות, זה מאוד מאוד חשוב, כי זה נתן לי המון המון ביטחון, נתן לי את ההכוונה, זה נתן לי את השקט התעשייתי שאני הייתי צריך בשביל לדעת שאני מסוגל ליישם את זה ולהביא תוצאות. ועשיתי הרבה סקר שוק, השוויתי הרבה אנשים שנותנים תוכניות כאלו ואחרות, בין אם זה באנגלית או בעברית, ואני מאוד מאוד ממליץ גם על גל, גם על ליאור, גם על התוכנית. המחיר שאני שילמתי הוא מזערי לדעתי לעומת הערך שאני מקבל. אני יכול לסגור את זה ברבע ממה שאני מקבל עמלה מדיל אחד. אז אם מישהו רוצה, אני יותר משמח לענות על שאלות ולעזור לכם. אני ממליץ בחום, גל מקסים, ליאור מקסים, והתוכנית עובדת, מביאה תוצאות, וזה מה שחשוב בסופו של יום. יאללה, שיהיה בהצלחה.